אין שום סיכוי בעולם ששני טיפוסים כמונו יוכלו להרוס את זה. היי, אני פטוניה פיג. אני מדענית טעמים במפעל המסטיקים. או, תני לי לנסות. וואו, במה אתם עובדים? אנחנו שנינו לוקחי סיכונים סדרתיים. זה הזמן לשלב הבא בתוכנית שלי. כדור הארץ יהיה שלי. קוראים פה המון דברים ממש מוזרים. אני מוכרח לעשות משהו בעניין. מה נוכל לעשות? מה נוכל לעשות? מוכרחים להילחם. אנחנו אולי לא הכי מתאימים למשימה. אתה פחדן. זה התחננה. ואני? אני סתם ברווז מטורפי. מצטער. כל עוד נשאר יחד, נהיה בסדר. אני אפטר מהם אחת ולתמיד. אני מאוד מקווה שהזכוכית המשוריינת תצליח לעמוד בזה. זאת לא זכוכית משוריינת. אנחנו לא מפחדים מכלום. בוא נראה אותך. תורידו את זה ממני. מקווה שתענו מהמופע שלי מפוצץ את כדור הארץ! אתה בחיים לא תצליח! בסדר, שני חזירים וברווז מצילים את העולם! אנחנו צריכים לפעול מהר, ויש רק מישהו אחד שבטוח יכול. דאפי? אוי, לא, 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 לא,